עכשיו, ברדיו כל חי, דברמן עם אריאל ברמן. עכשיו אנחנו קופצים לבריטניה, שם נמצא הרב זלמן לואיס, שליח חב"ד בעיר ברייטון. שלום לך. שלום, שלום לך. מה שלומך? ברוך השם. כמה שנים שם? 8. ומאיפה הגעת? אני שורש מלונדון. הגעתי מניו יורק לפני 8 שנה השבוע. אוקיי. ה' בטבת. והגעת למקום... הגעתי מניו יורק לברייטון לפני 8 שנה השבוע. והגעת למקום שבו לא הייתה קהילה יהודית מפותחת? לא, בברייטון יש כמה בתי כנסיות, קהילה גדולה. יש עוד שליח בברייטון כבר יותר מ-20 שנה, 25 שנה. הרב פסח או פנינה אפיון. ובכל זאת אתה הגעת לאיזשהו אזור שבו יש פחות, אני מניח, הקהילה הייתה פחות מפותחת. פה בברייטון יש קהילה, אני בעיקר ביחד עם אשתי מנהלים בית חב"ד לסטודנטים בעיר. זאת אומרת, אתם בעיקר מטפלים בסטודנטים. ובכל זאת, אם יש קהילה, אז למה הייתה בעיה לג'ו גבריאל? אוקיי, ג'ו גבריאל גר עם המשפחה שלו בעיר אקסטר, בדבן. הליכה של יותר מ3 שעות מברייטון. הבנתי, אוקיי. ואז הגיע יום ההולדת שלו, ובעיר אקסטר, איפה שהוא גר, שם יש פחות יהודים. אין הרבה משפחות יהודים. בכל דבן אומרים שיש כ100 יהודים, משהו כזה. אוקיי. הגיע הבר מצווה שלו, אתה לימדת אותו לעלות לתורה? את הטעמים? כן. איך לימדת אותו? אז אני לימדתי אותו בדרך סקייפ, במחשב. אוקיי. אז הבר מצווה, עיקר הבר מצווה היה לפני, ביום שבת שעבר, בברייטון, פה, כי המשפחה שלו גרים בברייטון. אוקיי. הסבא והסבתא והדודה שלו גרים בברייטון, ויש להם קשר חם עם הרב פסח או פנינה אפיון ועם חב"ד לפני כמה שנים. ההורים שלו למדו פה באוניברסיטה והם פגשו במסיבת פורים של חב"ד פה בעיר. אוקיי, אז בכלל הם מחוברים אליכם. ובכל זאת היה חשש גדול שלא יגיע מניין לבר מצווה, נכון? נכון, אז יום הולדתו היה, כפי שאמרתי, שהבר מצווה היה שבת פה בברייטון, אבל היום הולדת שלו היה ביום ראשון 25 בדצמבר. אני רציתי שהוא יניח תפילין ביום הבר מצווה. יחד עם עניין של יהודים. ושיעלה לתורה, כי זה היה באמצע חנוכה, יום ראשון, אבל היה קריאת התורה, כי זה היה באמצע חנוכה. אז רציתי שהוא יעלה לתורה ביום הבר מצווה. איפה שהוא גר, בעיר שבה הוא גר, שבה אין הרבה יהודים. בשבילי, הייתי מוכן לעשות איפשהו, אם הוא יכול להגיע לברייטון. אבל הוא לא יכל להגיע. אז מה עשית? לא יכל להגיע, הם הגיעו רק לפני שבת. אז אמרתי להם, אני מוכן לבוא ביחד עם הרב אפיון, לסדר בשבילם מניין. אז מסגרה ראשונה יצא שיהיה לפחות 7 עבור המניין. ועדיין היו חסרים 3 יהודים. ההורים פחדו איפה יגיע עוד 3. אמרתי להם, יהיה בסדר. הם כתבו ל-Jewish Chronicle. שזה עיתון יהודי מקומי, נכון? נכון, והם פרסמו הסיפור. ואני גם התקשרתי למנהל בית חב"ד בבריסטול. הוא הגיע. למעשה פרסמו מודעה בעיתון שבה פנו לאנשים ואמרו, אנחנו מחפשים אנשים שישלימו לנו מניין בבר מצווה, נכון? כן, כן. איך היו התגובות מהמודעה הזו בעיתון? מדהים, מדהים, היה פשוט מדהים. בסוף הגיעו כמעט 20 אנשים, כמה נשים, ילדים, משפחות, אנשים שלא מכירים את המשפחה, הגיעו מלונדון, כמה מקומות. זאת אומרת, אנשים הגיעו... 3 שעות. רגע, זה נסיעה או הליכה? נסיעה של 3 שעות. נסיעה של 3 שעות מלונדון, ממקומות אחרים. ואנשים פשוט נענו למודעה והגיעו. כן, יהודים אפילו באקסטר, שהם בכלל לא הכירו אחד את השני, המשפחה לא ידעו עליהם, הם גם הגיעו. יפה, והם הודיעו לכם, כל מי שהגיע הודיע לפני שהוא מגיע, או שפשוט הגיעו? כן, כן, כן. במשך השבוע הם קיבלו טלפון. אני קיבלתי טלפון ממישהו במנצ'סטר, שואלת אותי,
אם אין להם איפה לעשות בר מצווה, אני מוכן שהם יגיעו למנצ'סטר ואני אעשה בשבילם. אמרתי לה שזה לא, זה הבעיה, אלא הבעיה לא היה לעשות מסיבה, הבעיה הפשוט שיניח תפילין ושיעלה לתורה. וברוך השם, היה יותר ממניין, והכל עבר בצורה טובה, כן? כן, נכון. מדברים על המשפחה לא ממש דתי, וזה השפיע מאוד עליי וגם עליהם. יפה, מאז הבר מצווה, ג'ו מניח תפילין כל יום. אין ספק שכל נער זוכר את הבר מצווה שלו, אבל בר מצווה כזו קשה עוד יותר לשכוח. אני אומר לך, השירה והריקודים שלו, של המשפחה, עם ישראל חי, בעיר נידח בדבן, היה ממש מרגש. אשריכם, הרב זלמן לואיס, שליח חב"ד בעיר ברייטון, תודה. תודה רבה. בסדר. עכשיו, ברדיו כל חי, דברמן עם אריאל ברמן.